לך. רגע, אתה לא... יהורם גאון. אתה לא יהורם גאון? יהורם גאון. כן, יהורם גאון. יהורם, עם היי, היי, עם היי. מתי החלפת את השם? כן, מה שמך? אני מושון, האמת היא שאמרו לי שתבוא, אבל לא, לא האמנתי, תמיד שוכחים אותנו כאן, אבל... יהורם, בוא. בוא, יהורם. הנה יהורם, יש לך פה כיסא ושולחן. בוא. יש כיסא ושולחן, הבנתי. ואתה לא האמנת שאני אבוא ואני בהתי. נכון. ושאלת אותי. אתה יודע למה אני בהתי? לא, יהורם. כי התחקירנית שלנו חזרה מכאן מוקסמת. מן המקום הזה היא אמרה, ומן האנשים, אבל היא אמרה עוד דבר, שיש כאן זמר מטריף, זמר חוזלית או מדברי. יהורם? כן. תעשה כשהחזה מתוח. כן. שלום לכם. אתם בטח תוהים עם היי, כן? תוהים עם היי. מה אני, יהורם? כן, נכון, נכון מאוד, גם כן עם היי, יהורם, כן, היי סופית. מה אני עושה עם החבורה המוזרה הזאת על במה אחת? אבל זהו, שהכל התחיל לפני הרבה זמן. אם מה שיקור לאיזה בר אני אותו מרגיע, עפתי מן השעון ישר עד ג'בליה, אבל אחר כך חוזר בקטן מאוד. לא צריך להגזים, לא כל כך הרבה זמן, חודשיים, מקסימום שלושה. אני באתי אליו בבית קפה ואמרתי לו, יורם, יש לי לך הצעה, אני רוצה שתגלם את עצמך. אני מניח שלא אם כולם היה כל כך קשה כמו איתי, אבל הגיע היום וכל מיני פרצופים מוכרים הגיעו לצילומי הפוסטר, כולם רצו להצטלם עם כולם, והיה שמח. אני הסכמתי בשמחה לעשות את זה ולהצטלם, אבל היה שם איזה זוג צעיר שלא הפסיק, אתם יודעים, ככה להחליף חוויות בינו לבין עצמו וכל מיני דברים, איך קוראים לזה? כל מיני דברים אחרים. בקיצור, חזרנו לבמה חודשיים אחרי, כבר הבנתם שכמו בסרט הולך להיות מחזמר מהסרטים. קודם כל תכירו את המשתתפים. זה שלומי שבת. הוא מגלם את מושון. הוא בעל מועדון קולנוע ישראלי, יש לו בן שקוראים לו יוסי, והם קצת ככה מתוסבכים ביניהם, האב והבן. כולכם תקועים פה כמו נודים ואתם לא רוצים להודות בזה, אז אתם כל הזמן מספרים לעצמכם סיפורים. בינתיים, בינתיים. אין כסף בינתיים, אין אוטו בינתיים, אין עבודה בינתיים, אין בילויים בינתיים, אין אמא בינתיים. לא רוצה בינתיים. אותי אל תספרו בבינתיים שלכם, את מבינה? אני רוצה חיים אמיתיים, לא בינתיים. תסתכלי על עצמך, תסתכלי. ככה נראה בינתיים! תסתום כבר את הפה שלך, ילד! מושון מאוהב קצת בזוהרה, שאותה מגלמת מיקי קאב. אוהב אותך הלילה ואיתך מתעצב. אוהב אותך הלילה ואיתך מתלהב. עד הלב, עד כאב. זוהרה היא בעלת מתפרה שנמצאת קצת בקשיים כלכליים, אבל עושה הכל בשביל העובדים שלה. דרך ארוכה אני כאור בנדודה, אני כרוח ערב ימים עוברת. זאת אחותה גליה, אותה מגלמת אביטל לבני, שהיא בדיוק ההפך מאחותה זוהרה. לה יש חבר עשיר מאוד, ליאון קוראים לו. מגלם אותו גולן אזולאי. נכון, וזה יוסי, הבן של שלומי שבת,
בהצגה כמובן, הראל מויאל, למי שלא זיהה. הוא עוד יהיה פעם כוכב נולד. לסמן הראל. תני לי יד מחבקת וטובה, תני לי יד מחזקת ושלווה. בינתיים הוא ממשיך להתעסק עם יעל, או עדי כהן, איך שתרצו, שהיא הבת של זוהרה. האמא המתפרה, יופי, עכשיו הבנתם. וקלות מתוח, שעה למיליון רגעים, אתה תוכל לראות. וזאת אריאלה ניצה שאול. לה יש בית קפה. היא מכירה את כולם. כן, היא יודעת על כולם כל דבר שצריך לדעת. וזה, נכון, יפה, איך ידעתם? זה אני בתפקיד עצמי. אז קבלו אותנו. מיליון פרחים שלם, שני מיליונים מתנים, אחת אפשר לצחוק מהשיקה, ברחוב את כל התושבים. הרעיון הוא שתוכנית הטלוויזיה שלי מגיעה אל הפריפריה, ורק מי ש... אכן חווה את זה בפועל, כפי שאני חוויתי את זה, מה קורה בפריפריה כשתוכנית טלוויזיה, כשתל אביב הגדולה מגיעה, מה בדיוק קורה? אנשים יושבים על כיסאות ומנסים להבין ולראות ואתה יודע, לחוש משהו מן הזוהר הגדול הזה שבא מן העיר הגדולה. אז זהו, אז אני מופיע בתור זה שיש לו תוכנית טלוויזיה שמגיעה אל הפריפריה, ואני חושב שלא היה בזה היגיון לקרוא לזה דודו טופז, או רפי רשף, או יאיר לפיד. אז זהו, אז אני מופיע בשמי. סוד ההצלחה של ההפקה בימתית מתחיל בליהוק. וכשאתה מלהק נכון את ההצגה שלך, גם ברמת ההתאמה לתפקידים וגם ברמת, אני אומר לזה, ההתאמה לצורכי הקהל, אז אתה צריך להיות במאי רע מאוד כדי להרוס הצגה. אז אני מאמין שכשכל המצרכים ביחד נכנסים נכון פנימה, אנחנו נצליח להוציא תוצאה טובה, וזאת הסיבה שמיקי בפנים, כי שחקנית תיאטרון מצוינת וזמרת טובה. ניצה, שהיא כוכבת טלוויזיה ושחקנית וזמרת. ורקדנית. ורקדנית היום. עדי כהן והראל מויאל, שהם שני אנשים מקסימים ומוכשרים מאוד, מוזיקליים ופרפורמטיביים, שמביאים את הקהל הצעיר ופונים אל הקהל הצעיר, למרות שאני יכול לראות גם את אמא שלי נורא נהנית מביצוע של הראל מויאל על הבמה. שלומי, שזאת תהיה פעם ראשונה, שלומי שבת, שזאת תהיה פעם ראשונה שנזכה לראות אותו משחק, מדבר טקסט על במה, וגם כמובן שר. גולן אזולאי, שהוא שחקן מצוין, אביטל ליבני, שהיא שחקנית מצוינת, וכמובן, יורם גאון. יורם גאון שאם אני לא טועה לא היה על הבמה 15 שנה כאמן במיוזיקל, והנה הפעם זה קורה. וזה קורה מה שנקרא הפוך על הפוך, הוא עולה, יורם גאון, לא בתור דמות, לא בתור קזבלן, יורם גאון עולה בתור יורם גאון. וזה אני חושב שהוא, מה שאני חושב שהקהל הכי ייהנה ממנו. יהורם, תקפיד עליי, אתה לא יודע איזה סרט עברתי איתו פה. היהורם הזה. הוא לא מלך. מלך, מלך גדול. יוסי, בוא. יהורם, הנה, זה הבן שלי. שעתי, תתקדם קצת. בוא תכיר, יהורם גאון, חבר וזמר. זה הזמר? כן. ברוך השם. שלום, נעים לי מאוד. קודם כל אני אבא של יוסי, שיוסי זה הראל מויאל, שאני אוהב אותו, anyway אני אוהב אותו כמו הבן שלי. אז מאוד קל לי ואני מתחבר לזה, וגם הוא. אפשר כסף? מה זה? כסף, אפשר? תלך תעבוד. אני מבין שאתה לא נותן. דבר. איפה אתה רוצה שאני אעבוד, אה? איפה? יש פה עבודה? יש פה משהו בכלל בחור הזה? חוץ מחול ובחשים? אמרתי לך, תבוא אלינו, תגהץ, תקפל. מה, אני בחורה? תגהץ, תקפל. עוד מה תגיד לי, תסרוג. זה מה שאתה רוצה, אבא? שאני אתקע שם כמוך? תגהץ, תקפל, תתחיל מלמטה, עוד 40 שנה תגיע לטופ, תהיה תופרת. זה לא בשבילי, בסדר? בסדר, בסדר, שמעתי. זה בחור בן 20 ש... רוצה, כן, מורד, רוצה בעצם לעזוב את העיר שתיירה בה שם בדרום, שכולם שם, מרגיש שכולם תקועים שם, ואף אחד לא מגשים את החלום שלו, וגם כאלה שיש להם חלומות, הם לא מנסים אפילו לצאת לעיר הגדולה, והוא, יש בו איזה משהו ש... תראה, זה מאוד מתחבר אל הדמות שלי, כי אני גם תמיד אהבתי לשיר.